ויהי בימי אחשוורוש, המולך מהודו ועד כוש, עשה המלך משתה לכל העם, הנמצאים בשושן, מגדול ועד קטון, ויהי מלכות רב כיד המלך. ויהי כתוב המלך ביין, אמר להמן, להביא את ושתי, בכתר מלכות לראשה, להראות לכל העם את יופייה, ותמאן לבוא אל המלך, וחמת המלך בערה בו, ויאמר להרוג את ושתי, על אשר אמר המלך, להביא את ושתי אליו, ולא באה. וכשוך חמת המלך זכר את ושתי, ויאמר לו המן ויועציו, יביאו נערות טובות מראה, והנערה אשר תיטב בעיני המלך, תמלוך תחת ושתי. איש יהודי היה בשושן הבירה, ושמו מרדכי, אשר היה אומנת הדסה, היא אסתר. ותלקח אסתר אל בית המלך, ותיטב הנערה בעיניו, וימליכה תחת ושתי, ואסתר אינה מגדת את יהדותה, כי כך ציווה עליה מרדכי. ומרדכי יושב בשער המלך, וישמע את בגתן ותרש שומרי הסף, המבקשים לשלוח יד במלך אחשוורוש, ויגד מרדכי לאסתר. ותאמר בשם מרדכי, ויתלו שניהם על העץ. ויהי המן למשנה למלך אחשוורוש, וכל העם קוראים ומשתחווים להמן, ומרדכי לא יכרע ולא ישתחווה, ויקצוף המן. וירצה לשלוח יד במרדכי וביהודים בני עמו. ויפיל פור הוא הגורל, ויבחר יום י"ד לחודש אדר, ויכין עץ בגובה 50 אמה לתלות עליו את מרדכי. ויאמר למלך, ישנו עם מפוזר ומפורד בין העמים, אם על המלך טוב, יכתב לעובדם, ו10,000 כיכר כסף אביא אל גנזי המלך, ויתן המלך את טבעתו להמן, ויגד לו, הכסף נתון לך, והעם לעשות בו כטוב בעיניך. בלילה ההוא נדדה שנת המלך אחשוורוש, ויבקש להביא את ספר הזיכרונות, וימצא כתוב על אשר הצילו מרדכי היהודי מבגתן ותרש, אשר ביקשו לשלוח יד בנפשו. ויאמר המלך, מה נעשה יקר וגדולה למרדכי על זה? ויאמרו לקרוא להמן, ויחשוב המן, למי יעשה המלך יקר וגדולה יותר ממני? ויאמר להרכיבו על סוס המלך, ולקרוא, ככה יעשה לאיש אשר המלך חפץ ביקרו. ויגד המלך להמן, מהר, קח את מרדכי, ועשה לו ככל אשר דיברת. ויקח המן את מרדכי, וירכיבהו ברחוב העיר, ויקרא, ככה יעשה לאיש אשר המלך חפץ ביקרו. ופני המן חפו. ויבוא המלך והמן למשתה אשר הזמינה אותם אסתר.
ותאמר אסתר למלך את כל מעשה המן, ואשר רצה להרוג אותה ואת עמה. ויקצוף המלך ויצב לתלות את המן ובניו על העץ אשר הכין למרדכי. וביום הזה ונהפוכו, והרשות ניתנה ליהודים, ויהרגו בשונאיהם, ויתלו את המן ובניו על העץ אשר הכין למרדכי, והעיר שושן צהלה ושמחה. ויהי יום י"ד אדר ליום שמחה, משלוח מנות איש לרעהו ומתנות לאביונים, וליהודים הייתה אורה ושמחה וששון ויקר.